ועכשיו, מרד הנאורים מגיע לבורסה. I know trading sounds intimidating. Here's my strategy in a nutshell. I see a stock going up and I buy it, and I just watch it until it stops going up, and then I sell it, and I do that over and over, and it pays for our whole lifestyle. בשוק ההון האמריקאי מתחולל בשבועות האחרונים מאבק איתנים בין הבומרים לצעירי הטיקטוק, שאחרי שנים של רתיעה גילו את שוק המניות. הם נכנסו אליו לא רק כדי להרוויח, אלא גם כדי להעביר מסר. אחרי עשורים שלמים שבהם שלטו אנשי וול סטריט בשוק והכתיבו את הכללים, פתאום באים הצעירים ומשחקים משחק אחר לגמרי, שפוגע עמוק בכיסים של הוותיקים. זה מה שקורה בימים האחרונים במניית גיימסטופ. גיימסטופ היא מניה איזוטרית למדי של רשת חנויות למשחקי וידאו. לפני שנה היא נקלעה לקשיים, ומשקיעים מנוסים בבורסה החלו לעשות בשורט. כלומר, השקעה שמניבה רווחים דווקא כשהמניה יורדת, לא עולה. כשמחיר המניה ידרדר ל$6, הם ידעו שהרווחים בדרך. אבל אז הגיעו הרובין הודים. רובין הוד היא אפליקציה למסחר במניות שמיועדת לצעירים, דומה קצת לרשת חברתית ומאפשרת השקעות בסכומים נמוכים ובעלויות אפסיות. היא החלה כתחביב לימי הסגר של ראשית הקורונה, ולאחרונה נהפכה לתופעה חברתית של ממש. צעירים שמגיעים אליה באמצעות הרשתות החברתיות, בעיקר רדיט וטיק טוק, מטלטלים את הבורסה באמצעות חיזוק אותן המניות שהמשקיעים הוותיקים אמרו נגדן. והם עושים זאת בדיוק משום שהממסד אמר נגד המניות האלה. זאת מחאה נגד המערכת המבוססת והוותיקה, זו שעדיין מזוהה עם המשבר הכלכלי של 2008 ועם הניתוק מהכלכלה הריאלית של הציבור. אז כשהרובין הודים הגיעו לגיימסטופ, הם קנו אותה בהמוניהם, מה שהוביל לזינוק אדיר במחיר המניה, 10% מדי יום, 100% בתוך שבועות ספורים, 2000% בחודשים האחרונים, וכך להפסדים גדולים לשורטיסטים. הנהירה לגיימסטופ נעשתה כאמור בעקבות סרטונים ופוסטים ברשת, ולא מדובר במקרה יחיד. המסחר בה עדיין סוער, אבל לרובין הודים יש כבר רשימה מסודרת של מניות שהשורטיסטים אמרו נגדן, והם נחושים להזניק גם אותן. השורטיסטים לא מבינים עדיין איך זה קרה, איך הילדים שמריצים ביניהם המלצות קנייה באמצעות אייקונים של חלליות, סרטונים של גרפים, מחוררים להם את הכיס. אנחנו בעיצומה של מלחמה. לממסד הוותיק יש מספיק כסף כדי להילחם בצעירים, והכאוס שאנחנו עשויים לראות בשוק בשבועות הקרובים, מניות נידחות שדוארות, אווירה של בועה, עלול להתפוצץ לכולנו על הראש. כי כשהקצוות נאבקים, מי שמשלם בסוף את המחיר של הבלגן הוא תמיד המשקיע באמצע. אלה הרגילים שלא שוחים במשחק, לא עומדים בקצב ומאבדים כיוון בשאלה איפה להשקיע. אם השוק ימשיך להתנפח ואז ייפול, הם אלה שיפסידו בסוף, בלי שבכלל הבינו על מה המלחמה הזאת.